אורחים יקרים ואהובים, אנחנו נמצאים ממש בסמוך לחג החנוכה. מחר בערב צאת הכוכבים, נדליק נר חנוכה. אתם מדליקים נר חנוכה בסוף שקיעת החמה, בצאת הכוכבים, בלילה, בחושך. מתוך החושך צריך לבוא אור גדול, דווקא בחושך מדליקים את החנוכיה. צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא מחפש בעולם הזה אנשים שהם ישרי לב. יש צדיקים ויש ישרי לב. פסוק אומר, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. מה ההבדל בין צדיק לישר לב? צדיק עובד את השם רק כשיש אור. אבל אם הוא בחושך, הוא לא יכול לעבוד את השם. קשה לו. הוא צריך רק באור. להגיד בבוקר חסדיך, אבל אמונתך בלילות קשה לו. אבל ישר לב ולישרי לב שמחה. ישר לב, מי שהלב שלו טהור וביושר, כי הוא למד את ספר מסילת ישרים טוב טוב, הוא יודע ללמוד מוסר ויראת שמיים, אצלו אפשר לעבוד את השם גם בחושך. והוא מבין שעיקר עבודת השם, איפה זה? דווקא בחושך. איפה? כשיש לו דוחק, כשיש לו צרות, כשיש לו בעיות, כשיש לו קשיים בחיים. אי אפשר לזוז בעולם הזה אם אתה לא מבין את היסוד הזה. שרק בחושך אתה מראה שאתה עובד השם. שהכל בסדר והכל זורם. זה לא נקרא שאני עובד השם. עובד השם זה רק כשיש חושך. זה רק כשיש בגלות. שרק כשיש קושי. כמו שאומר מסילת ישרים, מתי נכרת אמונתו של האדם? בשעת דוחק וצרה. דוחק וצרה. שם ניכר האמונה של האדם. אבל כשהכל זורם, הכל בסדר והכל טוב, זה לא חידוש גדול. לכן ישרי לב עובדים את השם גם בחושך. חז"ל לימדו אותנו שהשמחה של חנוכה מתחילה בלילה, כשמתחיל להחשיך, כמו שכתוב מצוותם, משתשקע חמה, שהכל חשוך, כשבחושך נהיה עצוב, שם נמצאת השמחה של החג, עד שתכלה רגל מן השוק. רבותינו רצו שנקבל את התוכן של חג החנוכה, לכן תקנו לומר לנו את המזמור. איזה מזמור? שיר חנוכת הבית לדוד. סיפחו את המזמור הזה לחג החנוכה. זה מזמור שיש בו עניינים גבוהים, זה לא סתם. אומרים אותו מיד אחרי הדקת הנרות. ארוממך אדוני כי דיליתני. מה זה? המזמור הזה מלמד אותנו שכל הדלות, מה זה דיליתני? דלות, כל הדלות והאיסורים באו לתכלית של מה? ולא שמחת אויבי לי. שהאויבים שלי לא ישמחו להם. המזמור צריך להחדיר לנו את הידיעה של בערב ילין בכי ולבוקר הנה. מה זה המטרה של הבכי בלילה? למה בוכים בלילה? המטרה היא כדי שתוכל לרקוד בבוקר. אתה רוצה לרקוד בבוקר? אז מה צריך לעשות בלילה? בלילה צריך לבכות, מה לעשות? כי אם לא תהיה שקיעה, אף פעם לא תהיה זריחה. אין האור ניכר אלא בתוך... מתוך החושך בא האור. מאיפה בא החושך? באור. תראה בעלות השחר, חשוך, אבל אתה יודע שעכשיו מתחיל לצאת האור, מתחיל לפצוע, האור ניכר בתוך חושך. זה המזמור היחיד שצריך להכניס לנו את הידיעה שהפכת מספדי למחולי. יש איזה שיר מפורסם שישארים בו, נכון? הפכת מספדי מחול, איך שרים את זה? למחול, כן, הפכת מספדי למחול, נכון? כל ההספד בא כדי שתוכל לצאת במחול, במחול, בריקודים, פתחת שקי, כל השק בא בשבימה ואתה עזרי לי שמחה בסוף. אתם יודעים שבזמן שלמה המלך עליו השלום, 7 שנים אחרי שאבא שלו נפטר, 7 שנים שהוא בנה את בית המקדש, איזה עבודה מאומצת, הגיע שעת הסיום, שלמה הזמין את כל מלכי ונשיאי אומות העולם, את כל הדוכסים, כל המלכים, הוא רוצה להכניס עכשיו את הארון ואת הכלים לבית המקדש. מה קרה? דבקו השערים אחד בשני. לא נפתחים השערים. 7 שנים שלמה המלך מתאמץ לבנות את הבית הזה. מה שדוד לא זכה. והוא חושב על הקדוש ברוך הוא יום ולילה. הוא ישן באתר הבנייה, בקושי רואה את הבית שלו. ומה הקדוש ברוך הוא אומר לו? לא רוצה אותך. לא תכניס את הארון לבית שלי. ושלמה מתפלל ובוכה, והוא אומר 24 רננות, 24 מזמורים, הוא אומר, שום דבר לא עוזר.
עד שהוא כבר התבייש. ואז אומר שלמה המלך, מזמור, שיר, חנוכת, הבית לדוד. הזכיר את מי? הזכיר את אבא שלו, את דוד המלך. הזכיר את דוד. איך שאמר דוד, מיד נפתחו השערים. רק הזכיר את שמו של דוד, צאו שערים ראשיכם, וינסו פתחון עולם, ויבוא מלך הכבוד. עכשיו אפשר להכניס את הארון לתוך בית המקדש. באותה שעה, כתוב שהתהפכו פניהם של שונאי דוד כשולי הגדרה. היו לשונאים, דוד שונאים, רעים רעים וחטאים. הם חשבו כל הזמן בטעות שדוד המלך חס ושלום איזה פושע שהוא נועף. התגלה לכולם עכשיו שמה? שכל בית המקדש נחנך רק בזכותו של דוד המלך. לכן אמרו אבותינו, אל תיבהל, גם שיש חושך, שקיעת החמה, מתחיל להחשיך, עכשיו תדליק את הנר, עכשיו תקרא את המזמור הזה. מה הייתה המהות של היוונים? רבותיי, שזה השאירו את החותם שלהם עד היום לצערנו הרב. מה היוונים? מה רצו? כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוהי ישראל. חושך על פני תהום. כך כותב הרמב״ם, אמר פירוש, מה זה חושך על פני תהום? אומר האדמו"ר מסלוני, היוונים לא היו טיפשים. הם הבינו שיש אלוקים ואלוקים גדול שנתן תורה, ויש צדיקים שהשם אוהב אותם. אבל אתה היהודי הפשוט, אין לך חלק באלוקי ישראל. אתה לעולם לא תהיה עובד השם. תמיד תישאר כמו שאתה. היהודי הפשוט, זה שעובר עם השור, עובד עם השור בשדה. אין לכם, איפה? הקרן השור הם שמו, מה זה קרן השור? אלה שעוסקים איפה? עם השור, עם החמור, בשדות, הם עובדים, אנשים הפשוטים, אתם, אין לכם חלק באלוקי ישראל. הם טענו, ודאי שיש אלוקים. הרי היוונים ביקשו לתרגם את התורה למה? ליוונית, נכון? יש תורה, יש אלוקים, אנחנו לא נשרוף את בית המקדש. אבל אתה היהודי הפשוט, זה לא קשור אליך. זה נקרא שהם החשיכו את עיניהם של ישראל. את מי? את האנשים הפשוטים. אלה שמה? אלה שעובדים, אלה שלא נמצאים כל היום בבית המדרש. השאירו את כל הגוף שלהם ולקחו להם רק את העיניים. החשיכו עיניהם, מה זה החשיכו עיניהם? יש אדם, תיקח אותו שלם בגופו ותוציא לו רק את העיניים. מה עשית לו? הרגת אותו, אני חשוב כמת. לקחנו לו את האור, כי היית מסגר לי ביום צר לי. את הידיעה הזאת ביקשו היוונים לסלק מעם ישראל. לך אין חלק באלוקי ישראל. חבל על הזמן שלך, אתה לא יכול להשתנות. בוא אלינו, תהיה יווני, ותפחות תהנה מהעולם הזה. 180 שנה ככה עמדו עם הגזרה הזאת. 180 שנה אנשים הלכו לעבודה ואמרו, יש רבנים, יש צדיקים. אנחנו לא קשורים לזה, זה לא קשור אלינו. לנו אין חלק באלוקי ישראל. אנחנו יהודים פשוטים, חורשים בשדה. וזה החושך הכי גדול שיהודי חושב שאין לו חלק באלוקי ישראל. שהוא לא יכול להיות משהו, שהוא לא יכול להיות מחובר לשם. והארץ הייתה טוב ובואו, זה הבלבול הכי גדול שעשו לנו חכמי היוונים. הם באו רבותינו ואמרו לנו, תשמע, אל תיתן לתורה של היוון לבלבל אותך. תזכור תמיד, ואנוכי ארד עמך מצרימה. גם כשאתה הולך לגלות ואתה נמצא בחושך, מי נמצא איתך? השם יתברך, ואפילו בהסתרה, שבתוך ההסתרה, בוודאי גם שם, אפילו בהסתרה הכי גדולה, בחושך הכי גדול, נמצא איתך השם יתברך. השם יתברך נמצא איתך תמיד, הוא לא עוזב אותך. זה צריך להסליח על טוב לראש. אתה נכנס למצרים, אני יורד איתך, אומר השם. אין מקום שאני לא נמצא איתך שם. כל אתה יורד הדותה התחתונה, גם כילך בגצר מוות, לא ירע, למה? אני יודע שאתה עמדי, אתה נמצא איתי כל הזמן במקום הכי חשוב. כאילו שאדם ירד הרבה מאוד, בתומות הכי קשות. לא צריך להתייאש, למה? השם אומר, אני איתך, השוכן איתם בתוך תומותם, בתוך התומות שלך הוא נמצא. הוא לא יעזוב אותך. אמרו אנוכי בצרה, אם יש לך צרה, אומר השם, זה הצרה שלי. בכל צרתם לא צר. רק שאני לא יכול לשחרר את שנינו מהצרה, זה רק אתה יכול. לכן אמרו אבותינו, כל המשתף שף שמיים בצערו, כופלים לו פרנסתו. מי שמשפיל את עצמו ויודע מה אני לבד, לא מה פתאום, השם איתי, משתף שף שמיים איתו, אז כופלים לו את הפרנסה שלו. מי שיודע שמה שהקדוש ברוך הוא סובל איתו ביחד, שאתה מצטער, אומרת הגמרא, בסנהדרין, אמר רבי מאיר, שאדם יהודי כואב לו, מצטער, מה השכינה אומרת?
קלה לי מראשי, קלה לי מזרועי. אתם יודעים פה מהמילים האלו? השם אומר, איי הראש שלי, איי הכתף שלי, כואב לי. שיהודי כואב לו, מתייסר, השם מתייסר איתך ביחד. אמו אנוכי בצרה. וכל צרתם לא צר, לא זה בבב. להשם יתברך צר. מי? אתה זה שעובד בשדה, אומר, השם אני איתך ביחד. אומר הקדוש ברוך הוא, היוונים ניסו להחדיר בנו שהסכין של הקדוש ברוך הוא זה סכין של ליסטים. לא סכין סטרילית של מנתחים מומחים. זה סכין שחותכת בבשר החי, אבל היא של רופא אומן. הסכין של השם נכון שהיא כואבת, אבל היא של רופא אומן שהוא בא לרפא אותך. הוא בא לתת לך אחרים ותקווה, להסריך לתבחה באחריתך. לתת לך לפתוח את הסג ולשמח, אמר מחר בבוקר, ותעזרי לי שמחה. היוונים הצליחו ולא הצליחו במזימה שלהם? הצליחו או לא הצליחו? הצליחו בגדול. יש כאלה שמאמינים להם עד היום. צערנו הרב, הם לא מאמינים שהתורה ניתנה. יש רבנים מזה, אבל מה זה קשור אלינו? אנחנו לא שם. יש אומרים, תעזור אותי, אני יכול להגיע לדרגות האלה, אני בסך הכל פועל פשוט, זה מתאים לאנשים שלומדים תורה כל היום, מבריחים. הם הצליחו להחשיך, תראו, הצליחו להחשיך את העיניים של ישראל. מה לך ולקדוש ברוך הוא? אז שעם ישראל, תשמעו, יצרו לגלות בבבל, עם ישראל היו שבורים ורצוצים. כתוב בזוהר הקדוש שכל העם היו מיואשים כשיצרו לבבל בדרך, אחרי השואה שהם עברו כאן, הלכו ערומים 11 חודשים. אתם יודעים מה זה? כמעט שנה. נבוכדנצר ונבוזרדן ביזו אותם. איזה ביזיונות הם עברו. באותה שעה קרא הקדוש ברוך הוא לכל מלאכי השרת. כל הפמליה שלו. באותה שעה, אומר הזוהר, התפתחו שמיה ושרתה רוח נבואה ליחזקאל. וראה מה שראה, היה אז יחזקאל הנביא היה איתם. אמר להם, ישראל, אני רואה שהקדוש ברוך הוא הביא לפה את כל הממשלה שלו. השם נמצא אתכם, הוא ראה את כל המלאכים. עם המלאכים שלו, כולם פה. אומר הזוהר, ולא האמינו לו. עם ישראל לא האמינו לו. אמרו, סתם כנראה, אומר, רוצה לעודד אותנו, אתה רוצה לנחם אותנו כנראה. הקדוש ברוך הוא הסתיר פניו, אין לנו שום סיכוי שאנחנו נהיה עובדי השם כבר, גמרנו. עד שהוא צריך להזכה לתאר בפניהם את כל המלאכים שהוא רואה. התחיל לתאר להם, אני רואה ככה וככה, וואו. כיוון שראו ישראל ככה, התחילו לשמוח. אומר הזוהר, כאן שמרו מילים מפומד יחזקאל, לא חיישו על גולותיהם כלל. ידעו דקות שהבריחו לא שווה כלל. מה, סמכו עם ישראל, אפילו שהם ידעו לגלות, אבל השם איתנו, סמכו. שאדם מגיע לידיעה שמה, שהשם איתו גם בצרה, זה מביא לו מה? שמחה, ותעזרי לי שמחה. כבר לא הרגישו את הכאב של הגלות. למה? כי אתה עימדי. זה רבותיי, זה היסוד של חנוכה. אם יש ליהודי את הידיעה שהשם איתו, השם כאב לא ישבור אותו. ממה יהודי נשבר? למה יהודי מתגרש? למה הוא מתאבד? למה הוא זורק את העבודה ואת בית הכנסת? למה הוא לא מגיע לשיעורי תורה? כי הוא לא יודע שהקדוש ברוך הוא קשיר אותו באזיקים. כתוב, מלך אסור ברעתים. מה זה מלך אסור ברעתים? אסור זה קשור. מלך קשור איתך במה ברעתים? השם אוהב אותך, אומר בן איש חי שהמלך קשור איתך בכל מקום, למה אתה נשבר? אתה מאמץ את השיטה של היוונים, אתה חושב שאין לך חלק באלוהי ישראל? כנראה שהוא עזב אותי, הוא לא רוצה אותי. זה החושך של יוון. אבל אם היהודי נהיה רציני, זוכר את המציאות, הוא יודע, השם, אמו אנוכי בצרה, למענכם שולחתי בבלה, כך אומר השם בשם הנביא. הנביא אומר בשם השם, בשבילך אני יורד לבבל, אני יורד איתך לבית חולים, אני יורד איתך לבית הסוהר, איפה שתלך אני איתך. למה? כי אני התחייבתי לך, אני אוהב אותך, יש לך חלק ממני אצלך, אני לא אעזב אותך. רק מה, תשחררו אותי ואותכם מהצרה הזאת. את הידיעה הזאת מחקו היוונים, מעם ישראל. כותב הרמב"ן, רבנו משה בן נחמן, מהראשונים, שיעקב אבינו בחיר הרבות, דמותו חקוקה בכיסא הכבוד, אחרי 14 שנים של לימוד תורה בשם העבר, בלי שינה לילה ויום, כשיצא לגלות אצל לבן, השם לא נתן לו ללכת עד שהראה לו מה? מה הראה לו? והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. הראה לו סולם, כמו הסולם שהראיתי לכם היום בספר מסילת ישרים החדש, לסולם שם שעולים, מתורה לזהירות, זריזות, נקיות, טהרה, עד שמגיעים ברוח הקודש, וואי וואי וואי. איזה סולם, הראה לו הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, והנה רואה סולם, מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. שואל הרמב"ן, מה השם מראה לו עכשיו סרטים? בשביל מה זה היה? מלאכים עולים ויורדים, מה פירוש?
כמו אמר הרמב"ן, תשמעו, אלא שהראו בחלום שכל הנעשה בארץ נעשה על ידי מלאכים והכל בגזרת עליון. זה מה שהשם רצה להראות למי? ליעקב, לפני שהוא יוצא ל-20 שנה, איפה? לסיוט הזה והחלום הבלעות הזה שהולך איפה? אצל מי? אצל חמיב. שלא תחשוב שיש כאן מקרה או שיש פה טבע בעולם או מזל קשה או עין הרע, שום דבר. כי מלאכי אלוהים אשר שולח השם להתהלך בארץ לא יעשו קטנה או גדולה עד שובם להתייצב על אדום כל הארץ, לומר לפניו התהלכנו בארץ. אומר, כל מלאך מוסר דוח, דוח יומי, שבועי, דוח שנתי, למי? לקדוש ברוך הוא, בלא שואלה, אמין, תראה מה עשיתי בעולם. לפלוני שברתי את הרגל, לאלמוני עשיתי ציפורן חודרנית, להוא עשיתי שמה שיחליק על הבננה, לזה עשיתי שאשתו תצא עליו, לזה עשיתי שחמיב יריב איתו, לזה עשיתי שמה שהשכן לא יחתום לו. אני עשיתי כל זה, אומר המלאך, בדואר, מה שאומר, יפה עשית, כל הכבוד, מצוין. יש כאלה שהמלאך נשלח לתת להם שלווה והצלחה, לא כולם לא סובלים. ואת כל זה מראים ליעקב אבינו, מתי? אחרי 14 שנה של לימוד תורה ברצף, בלי לישון. 60 שנה הוא נמצא עם יצחק אבינו ועם אמא שלו רבקה. הוא חי בצילו של מי? של הסבא הגדול מי? סבא אברהם. 60 שנה הוא רואה מלאכים ועבודת השם. וכל זה לא הספיק. לפני שהוא יוצא לגלות, השם מביא, מראה לו מה? סולם שמלאכים עולים ויורדים בעולמה ללמד אותו שמה? שהכל נעשה בגזרת עליון. אתם שומעים? מה שיעשו לך בחיים זה אני. זה לא חמיך, זה לא אחיך, זה לא הבנים שלך, זה רק אני. הכל בגזרת עליון, הכל זה משמיים. זה מה שהשם בא ללמד את יעקב אבינו. יעקב צריך לימוד כזה? בדרגה שלו? כן. אם הוא צריך את זה, אז מה אנחנו? כל שקל, אחת כמה וכמה, צריכים כל יום לימוד מוסר, כל יום שינקרו לנו את הגידים במוסר הזה, שתזכור שהשם עושה הכל. זה לא האישה, וזה לא החמיכה, וזה לא דוד שלך, וזה לא האחיך, וזה לא השכן. עכשיו יעקב אחד יכול ללכת לניסיון. אם יהיה אלוהים עמדי, שמרני בדרך, וכולי, והיה השם לי לאלוהים. עכשיו אני מוכן לקבל מידת הדין. והיה השם לי לאלוהים. אני רוצה מה? אני מוכן לעמוד מול מידת הדין. למה? אני רוצה לעלות בדרגה. לא סתם אתה הראית לי מה שהראית לי. עכשיו אני בכושר. הבנתי את המסר. עכשיו אי אפשר לבלבל אותי. אומר הרמב"ן, את הידיעה הזו רצו היוונים להשכיח. שכל אחד יחשוב השם זרק אותי, הוא לא אוהב אותי, אין לי שום סיכוי לחזור אליו, אני לא יכול לחזור בתשובה, בא לי ולדעת, בא לי וליהדות, עזב אותי, תן. אדם אומר, מה אני אעשה? העבודה שלי זה עם נשים, עובד עם נשים, מקומות עבודה, אין לי זמן ללמוד תורה, אני בחור לישראל, כל מיני דברים רעים, אני אין לי חלק ולא ישראל, תעזב אותי. ורבותינו לימדו אותנו שזה לא ככה. כל השמחה של חנוכה מתחילה כשיש לך חושך. מצוותה, מתי? משתשכה החמה, בסוף השקיעה, שיש חושך. אומר הקדוש ברוך הוא, מה שאתה חושב שזה טוב, לא תמיד זה טוב. כי לא מחשבותיי, מחשבותיכם. אני רוצה לתת לכם אחרית ותקווה. לכן חייבים את הבערב ילי בכי, כדי שיהיה לנו בבוקר את מה? את הרינה. בלי שקיעה, אין זריחה. הקדוש ברוך הוא לימד אותנו שיעור בתנ"ך, בנביא ירמיהו כתוב, כשעם ישראל יצאו לגלות וישבו שם 3 שנים, אמרו זהו די, חזרנו בתשובה, רוצים לחזור לארץ ישראל. הם ארגנו משלחת ליחזקאל הנביא שישאל את הקדוש ברוך הוא, מתי אנחנו חוזרים לארץ ישראל? נמאס לנו מהארץ הזה מנוחתנצר, הוא מענה אותנו, די, נמאס לנו פה. והשם עונה להם, כה אמר השם לכל הגולה אשר הגלתי מירושלים בבלה, בנו בתים ושבו, קחו נשים והביאו בנים ובנות. אומרים, תשכחו מזה, אתם לא חוזרים לארץ. תישארו כאן עם העריץ הזה והוא ישלוט בכם. הוא לא ייתן לכם לשמור שבת, לא ללמוד תורה, הוא יענה אתכם. ולא רק שתשבו כאן, אלא דרשו את שלום העיר אשר הגלתי אתכם שמה. כל שבת תעשו מי שברך למי? למחדנצר. כי בשלומה יהיה לכם שלום. אם למלך יהיה שלום, גם לכם יהיה שלום. שמעתם? כל שבת עושים מי שברך למי? לא נביא ירמיהו, למחדנצר ומלכותו. למה? כי השם רוצה שתישארו שם. ואל יסיתו אתכם לנביאיכם אשר בקרבכם וקוסמכם, כי בשקר הם ניבאים לכם. ולא, מה פתאום?
התחלת את הגאולה, עוד מעט תעלו לארץ ישראל, אל תשמעו להם, הם שקרנים. אתם צריכים ללמוד לסבול, כי אני רוצה לתת לכם אחרית ותקווה. בלי הסבל לא יבוא תקווה. בלי החושך לא יבוא האור. בלי השקיעה לא תהיה מה? הזריחה. הרב שף זצל מספר שיום אחד בא אצלו יהודי אחד מלא בעוגמת נפש. מה זה? מלא איסורים נוראים. איבד את הפרנסה שלו, הילדים שלו חולים, אין לו שלו בית. הוא רוצה ללמוד תורה, לא יכול. כולו בוכה, מה יהיה איתי? כמה צרות אני יכול לסבול? בא אצל הרב שף לתנות את הארו. כמה גלים יעבור עליי, מה זה? אמר לו הרב, דע לך, אנחנו דומים לתינוק שיושב במיטה ונעים לו, והוא משתעשע, והנה באה אמא שלו, מה עושה? מפשיטה אותו, לוקחת אותו לאמבטיה, הוא צורע, אחרי זה צרחות. יש לכם תינוקות, ראיתם פעם? כשלוקחים את הילד לאמבטיה, מה עושה? איזה צרחות, איזה בחיות, כן? הוא אומר, מי זאת האישה הרעה הזאת? מה היא עושה לי? ככה הוא חושב על אמא שלו. למה? שכבתי בשקט, אף אחד, למה באים להפריע לי? מה עשיתי לכם? מה היא רוצה ממני? שכבתי במיטה בכיף, היה לי מוצץ, היה לי בקבוק על ידי, למה הכניסה אותי פה למים? והאמא לוקחת ליפה וסבון, משפשפת אותו במים חמים, הוא לא מבין למה היא עושה לו צרות. לתינוק אין אינטליגנציה להבין שמה? שמנקים אותו וזה טוב לו, עוד מעט הוא ייהנה, הוא ישקע במיטה בלי ריח, בלי רטיבות, בלי לכלוך, בלי צועה, יהיה לו נעים, את זה הוא לא מבין. אנחנו דומים, אמר לו הרב לאותו תינוק, שאין לנו את השכל להבין שהשם עושה לנו טובה עם הצרות שהוא מביא לנו, לתת לנו אחרית ותקווה. אני רוצה שיהיה לכם טוב. אמר לו הרב שח, אני הרגשתי את זה על עצמי. מספר הרב שח, לפני מלחמת העולם השנייה הייתי בחור בסלוצק. בחור בסלוצק, יודע איזה סלוצק? הייתם בסלוק פעם? לא יודע איך להגיד את זה אפילו, סלוצק, איזה מקום היה. הוא היה בחור שם בישיבה, והייתי אחד הבחורים הכי טובים. הוא אומר, מי שהיה מתמיד היה מקבל שידוך טוב עם סידור מלא. מה זה סידור מלא? דירה, ספרים, מחזיקים אותם כמה שנים על חשבון השוור. ככה זה הולך שם, זה אשכנזים, 5 שנים הוא מתחייב לתת להם פרנסה והכל. הספרדים קצת בעיה, השקלים קצת בעיה שם, קשה להם לשחרר, אבל צריך להשכנס וככה. 5 שנים, סידור מלא, כולל בית, ספרים, לדוני השמנה. כל הבחורים, אומר, הסתכלו עליי, אמרו, מה שרבי אלעזר שח יקבל, הלוואי עלינו. איזה למדנו, הם ידעו שאני הולך לקבל משהו טוב. הנה יום אחד קרא לי ראש הישיבה, מי היה ראש הישיבה שלו? רבי איסר זמן מצר, זה הדוד שלו. אמר לו, תשמע, יש לי בת אחות יתומה. יש לי אחיינית יתומה, ואין לה אבא ואין לה אמא, אין מי שיתחתן איתה, תתחתן איתה אתה. ככה אמר לרב שח, לאחיין שלו. שאלו את הרב שח, ואיפה נגור? אין לי בית, אין לי כלום. אמרו לו, אתה תגור אצלי, בסלון. גם הבת שלי והחתן שלי גרים אצלי בסלון, חצי יהיה לחתן שלי וחצי לך. חצי סלון לך, חצי לחתן שלי. זהו, אתה תגור שם. איפה אמר, אני אקבל לדוניה? אמר, כלום, חרנה לא תקבל, שום דבר. אין, שום דבר. בסלון אני אשים איזה מילון, חצי לך, חצי לחתן שלי. מספר הרב, אומר, כל החברים שלי קיבלו וילות, קיבלו נדוניה, קיבלו ספרים. כשהייתי מגיע לישיבה, היו צוחקים עליי, רבי אלעזר, מה קיבלת אתה? מה קיבלת? מה, איזה דירה קיבלת? כלום. צוחקים עליי. מה, הוא אומר, אני יכולתי להתנגד לראש הישיבה? מה הייתי אומר לו? אמר לי ראש הישיבה, אתה מתחתן וזהו. זה לא כמו שבימינו, התלמיד אומר לרב, מה לעשות? אז בזמנם, הרב היה אומר, והתלמיד, שומע, זהו, זה נגמר. לא ששמעו, נגמר. למען האמת, הוא לא יכולתי להגיד שהחברים שלי לא צודקים, הוא אומר. למה? הוא אומר, כולם קיבלו נכסים, בתים, נדלן, זה מאוד מפתה. מה שלא יהיה, אתה חי בעניות. ואני גר בסלון עם וילון באמצע. הוא אומר, יום אחד פלשו הנאצים לפולין, והרוסים פלשו לליטא. מי שלא היה לו דירות ורכוש, מה עשה? לקח את המזוודה שלו וברח לווילנה, ומשם עלו לארץ ישראל. כך זה אומר, זה מה שאני עשיתי. לא היה לי בשביל מה להתעכב. ברחתי עם אשתי לווילנה, משם באנו לארץ ישראל. כמו לכל החברים שלי שהיה להם דירות ועסקים, מה הם עשו? היו חייבים להישאר שם. למה? אמרו, יכול להיות שמחר מה? אולי היטלר פתאום ייפול מהשלטון, ואז חבל על הרכוש. הם חיכו שהוא ייפול. אבל מה קרה? לא רק שהוא לא נפל, אלא מה? הוא סגר את כל פולין,
כבר הכל נהיה כמו גטו, אין נכנס ואין, ואין יוצא. כולם נטבחו שם בשעה, אומר, אני היחידי שניצלתי, הגעתי לארץ ישראל. הוא אומר, אם הייתה לי דירה יפה ורכוש, גם הוא היה נשרף ביחד עם כולם. השם ריחם עליי, לתת לכם לחרית את תקווה. אז אתה רואה, לפעמים אתה לא מקבל משהו מהשם, אבל בעצם זה מה היה? זה היה לטובתך. למה אין לי דירה משלי? למה אני עובר בשכירות ממקום למקום? למה אני סובל כל החיים שלי? למה יש לי קשיים בבריאות שלי? למה יש קשיים בשלום הבית שלי? לא מסתדר לי אף פעם שום דבר. תדע לך שמה שאתה סובל זה לטובתך, לטבעך באחריתך. נכון שאדם שיש לו בעיות של שלום בית, אז הוא צריך ללמוד להתנהג נכון, כדי שהבית שלו יזרום טוב. אבל אם זה מסלול שהוא צריך לסבול, הוא צריך לקבל את זה. אנשים היום אין להם את הכוח של הסבל. יש להם בעליהם סבל קטן, הם רוצים לברוח מהסבל. הם לא מוכנים לסבול. הם לא מבינים שהסבל זה דבר טוב. הסבל זה יביא אותם לתיקון, זה יביא אותם לעולם הבא. אם אדם לא מבין שהסבל הוא טוב, בעולם הבא הוא יהיה נכה. הוא יהיה בלי יד, בלי רגל, בלי ראש. איזה סבל יהיה נורא בעולם, בעולם הנצח. אז פה הסבל הזה מכשיר אותך לקבל את העולם הבא. בעולם הבא נקנה רק ביסורים, אין מה לעשות. כמו שאתה פעם איזה זוג, שהרב אלי אברמי באו אצלו, אז הוא... וקחו ביניהם על יד הרב, וזה אמר וזה אמר, היא אמרה והוא אמר וזה ויכוחים. בסוף הוא התרגז לבעל ואמר לאשתו, אני איתך לא רוצה לחיות יותר. אני עוזב אותך ואני הולך מהבית. איזה מילים שמאוד קשה מאוד לקבל אותם. אישה לשמוע דבר כזה, ועוד לפני הרב, הוא אמר, בטוח עכשיו היא תפרוץ בבכי. הסתכל עליה, ראה שהיא לא מוכן לו כלום. נתן לו לגמור לדבר לבעלה טיפש הזה, ואז היא אומרת לו ככה. היא אומרת, תראה, בעלי היקר, ככה היא אומרת לו. אתה אבא של הילדים שלי. אתה בעלי. אנחנו כבר 20 שנה נשואים. אתה יכול ללכת לאן שאתה רוצה ותעשה מה שאתה רוצה. מתי שתחליט לחזור, נקבל אותך בשמחה ובסבר פנים יפות, אני והילדים. ככה היא אומרת לו. הרב לא ימין, משהו שומע. ניגש אליו, אמר, תגידי, אני לא מבין, קודם כל תקחי את השם שלי, אני מבקש ממך. תברכי אותי בתפילות שאני מתפללת. אבל דבר שתגיד, איך זה יכול להיות שאת לא מתרגשת, לא בוכה, לא מצטערת, איך את עונה בגלל, את לא רבנית, לא מרצה, לא ירושה, שם פשוטה, רגילה. מאיפה הגעת לזה? היא אומרת, הגעתי לתובנות בחיים שהסבל זה דבר טוב. אני רוצה שיהיה לי טוב, אז אני מוכנה לסבול בשביל הטוב הזה. אנשים לא מבינים את זה, אנשים חושבים שיש להם צרות, אז מה צריך לעשות? אני אעזוב את הצרה, אני אתפטר ממנה. יש לו אישה רע, אז הוא יתפטר ממנה. אז יהיה לו טוב בחיים. כמו שהרב סיפר, הוא אומר שבא אליו יהודי אחד, שהיה לו בעיות של שלום בית קשות מאוד. אשתו מורדת משהו בצורה נוראה. לא שעל פי הלכה צריך לגרש, אלא עושה דברים לא טובים, לא מנהל את הבית נכון, סובל מנה, ו... כל הזמן היה בא לרב, הרב אומר לו, תסבול את זה, זה כדאי לך, זה לטובתך, אין דבר, וזה, היה רוצה כל פעם להתגרש, לא כדאי לך, זה לטובתך. הוא סבל, שתק, אומר, יום אחד כבר לא יכולתי יותר. ככה הוא בא לרב, אומר, הגיע כלב הביתה, הכניס את הכלב לבית, בתוך החדר שינה, היא אומרת, השכיב את הכלב במיטה שלי, אם עדתי לך שם בסלון. אתה שם מה זה? אומר, זהו, נגמר, אין לי כבר כוח יותר, אני לא יכול לסבול, אני מתגרש. אמר לו, כדאי לך להתגרש. לא טוב בשביל זה יעבור, יום אחד יעבור לג'וק הזה. תקבל את זה באהבה. כל אדם יש לו מנה של איסורים שהוא צריך לעבור אותה. ברגע שהאיסורים נגמרים, אז החושך נגמר, מה בא? באור, נגמר, זה לא סבל לעולם. תדעו לכם את זה, כל סבל בעולם הוא מוקצב. והיא מקץ, שנתיים ימים. קץ שם לחושך, חז"ל אומרים. גם החושך הכי גדול יש לו סוף. זה לא לעולם בית. אם לא, אז בעולם הבא יהיה לך אור גדול. יותר מכולם. הוא לא מוכן לקבל את זה. למה? מסכן, קשה. הלך להתגרש ממנה. ומה קרה בסוף, אתם יודעים? והלחץ הזה. התברר שיש לו כליה אחת שעובדת. כליה אחת בכלל לא עובדת. הכליה השנייה שלו עובדת רק 20-30% בקושי. והוא אומר 52 שנה בן אדם הזה חי והוא לא ידע ולא גילו שיש לו כליה אחת שעובדת רק 20%. הוא צם את כל הצומות, את כיפור, את אישה באב, הכל. הוא לא ידע, אסור לו לצום במצב כזה. ולא קרה לו שום דבר. למה? אתם יודעים למה? למה לא קרה לו שום דבר? כי האיסורים שהוא סבל מאשתו חיפרו לו על מה? על הבעיות הגופניות שהיו לו. על הבעיות הבריאותיות שהיו לו. זה חיפר לו על זה.
אז הוא אומר, עכשיו אני מתגעגע, הוא אומר, מה שהיה לי עם אשתי זה ממתקים. עכשיו הוא הולך לדיאליזות ובתי חולים ואשפוזים ותור לניתוח שהוא לא יודע מתי יגיע, איזה סבל. הוא אומר, הסבל הזה היה ממתקים, הוא אומר, אבל זה כבר נגמר. אין עכשיו. אז זה רבותיי, רוב האנשים בעולם לא מבינים את הסוד הזה. יש הרבה אנשים שיש להם הצלחות, ברוך השם, הכל בסדר, שיהיה להם טוב, אף אחד לא אומר. אבל הם מסכנים בעולם הבא יהיו. למה? כי עולם הבא נקנה במה? ביסורי. פה הוא לא צריך לסבול. אין מה לעשות. זה מסלול. זה לא עונש. כל אחד צריך לדעת את זה. מה שאדם עובר בעולם הזה זה מסלול שחייב לעבור אותו. אין דבר כזה להגיד, אני אברח למקום אחר. זה לא שאתה תנצל מהיסורים, אתה תקבל אותם בדרך אחרת. לא דרך האישה תקבל את זה מהשכנים. לא מהשכנים תקבל את זה מההורים. לא מההורים תקבל את זה מהאחים שלך. לא מהאחים שלך תקבל את זה מהחברים שלך. תקבל את זה במקום אחר, את האיסורים, את תמונת האיסורים, אתה חייב מה? לקבל, אין מה לעשות, זה נגזר בשמיים עוד לפני שנולדת. כך אומרים רבותינו. אז חסד לאברהם, אבא סבא של חידה, של החידה הקדוש, רבי אברהם אזולאי, הוא כותב את זה מפורש בספר שלו, אומר, וכל מסלול שאדם נולד, הוא בעצמו ביקש. תביא לי אישה כזאת, תביא לי אישה בעייתית, תביא לי אישה רגישה, תביא לי אישה שהיא מקנטרת, אישה שהיא קמצנית, אישה שהיא קנטרנית. אני, הוא ביקש את זה, אתה ביקשת את זה, אז מה אתה רוצה עכשיו לברוח מזה? אם אתה מאמין בזה בעולם השלמה, אז אין סיבה להתגרש, אין סיבה לעזוב, אין סיבה לברוח, למה? כי אתה תברח, האיסורים יבואו אחריך, אתה לא תיפטר מהם. זה משהו שנקצב מהשמיים. כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, אמר השם, כי מחשבותיי מחשבות של שלום, אני לא עושה לכם שום רע, אומר השם. זה לטובתכם הכל. לא קיבלו את הבן שלך לישיבה, זה טוב או לא טוב? מה אתם אומרים? זה הכי טוב בשבילך, זה אקסטרה. למה אתה נכנס לדיכאון? אולי בישיבה הזאת היה שם איזה בן סורר או בורא שהיה מביא איזה אייפון לישיבה והיה מדרדר את הבן שלך לאן? לבאר שחת. והשם לא רצה שהוא יגיע לבאר שחת, עשה שלא יקבלו אותו בישיבה, כדי שהבן הזה יהיה יהודי ראש המים פשוט, לא יהיה בחור ישיבה. מה? איפה כתוב שחייב להיות מה? כל בן חייב להיות בחור ישיבה, איפה זה כתוב? מנסים לתת לו את הדרך, הלך, הלך, לא הלך, זה משמיים. זהו, מקבלים את זה באהבה. זה הכי טוב משלך. אני חושב עליכם מחשבות של שלום. למה אתם לא מאמינים לי, אומר השם. אומר הקדוש ברוך הוא, וכי פעם אכזבתי אותך, כתוב כל קרוביך לא יבושו. אף אחד בעולם לא יכול לומר, אני שמחתי על השם והתביישתי. אין דבר כזה. ולא תכלים לנצח כל החוסים בך. זה בתפילות ראש השנה אנחנו אומרים. ולא תכלים לנצח. כל החוסים בך, כל מי שמתח בך לא הביישת אותו בחיים, ריבונו של עולם. אתה לא הכזבת אף פעם. יש לקדוש ברוך הוא קרדיט. הוא הוציא כרטיס ביקור כשהוא נפגש איתנו פעם ראשונה במעמד הר סיני. הוא הוציא כרטיס ביקור, מה כתוב בכרטיס ביקור הזה? אנוכי השם אלוהיך, מה זה? אני איתך בכל מצב, אני עושה הכל. אני מחתן אותך ואני מביא לך את הילדים, אתה החלטת איזה ילדים יבואו לך. אני מפעיל לך את כל השדות המגנטיים במוח שלך. אני נותן לך את הכליות שלך שיעבדו, את הכבד שיזקק. אני מפעיל לך את הלב. אני פותח לך את העיניים כל בוקר ואתה רואה. אתה לא מאמין בי? אתה לא סומך עליי? יש לך בעיה קטנה, אתה נכנס לדיכאון, לירוש? אני רואה אנשים שלומדים תורה הרבה שנים, אבל התורה לא עשתה להם כלום. הם לא למדו כלום מהתורה. למה? כל בעיה שבאה בחיים הוא דיכאון. מה? איזה בעיות יש בחיים, איזה זה... בוא, הרב לא יודע, אם אני אספר לך מה אני עובר, אתה לא יודע. אתה לא, הוא חושב שהוא הראשון בעולם שבא, שנולד עם צרות. היה לך צרות יותר גדול מעקב אבינו? שמודיעים לו שאנסו את הבת שלו? והוא נפרד מבן הכי יקר שהוא למד איתו תורה? זרקו אותו לבור? אתה יותר בעיות מאשר יוסף הצדיק עבר? בגיל 17 מכניס אותו לבור של נחשים? זורקים אותו למדינה זרה? שהבעל הבית שלו מחשף ונועף ואשתו מבלבלת לו את המוח כל היום. אתם מבינים איפה הם, אנשים איזה סרטים עברו בחיים? תראו לנו אחד, אחד שהיה לו טוב בחיים בעולם הזה. למי? מי לא סבל? יצחק סבל ויעקב סבל ואברהם אבינו סבל ואיסורים וניסיונות וקשיים. בזה אדם צומח. אדם חושב, לא, לא טוב לי, אני הבעיות היחידות שיש לי, זה השם לא עשה לאף אחד, אני היחידי. בא אליי מישהו אחד היום, עוד דיברתי איתו. אמרתי, אתה רוצה להתחלף בצרות שלנו? אמרתי, לא, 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 למה אתה לא רוצה?
אתה אמרת לפני רגע שהבעיות שלך הכי קשות. כל אחד מסתדר עם מה? עם המזוודה שלו, עם החבלה שלו. זה באנו לעולם הזה, את זה צריך ללמוד. ללמוד לחיות עם המזוודה, זה המזוודה. זה שלי! אני לא יכול להחליף את זה במישהו אחר. אנשים קנים, האנשים, למה לא הוא טוב, למה זה... לא, זה לא עובד ככה. כל אחד קיבל מסלול. זה היוונים רצו להשכח מאיתנו. אין לך חלק באלוקי ישראל. אתה אדם הפשוט, אתה לא שייך לשם. אתה לא צריך להאמין בשם. אנחנו קיבלנו אנוכי שם אלוהיך. אתם רוצים את התורה שלי? כן. מה בתורה שלך כתוב? שאני מרגיש סבל לאנשים וצריכים לקבל את זה. הלך לישמעאל, לא רצו. הלך לזה, מה אתם שם? אמרתי להם, מה כתוב בתורה? לא תקנום. אנחנו לא יכולים בלי לקנום. זה בשביל ילדים קטנים בגן מספרים את זה. לא! הקדוש ברוך הוא אומר לגויים, אתם מוכנים לקבל סבל? אתה מוכן לקבל באמונה שבא לך ביזיון זה משמיים? אתה מוכן לקבל הערות מאשתך ולשתוק? אתה מוכן לקבל הפסד ולהגיד זה מהשמיים לטובתי? אתה מסוגל להתקשר לחברת חשמל שלא שלחתם לי חשבון כבר חודשיים? למה אני לא משלם את הכסף? אני משתמש בחשמל בחינם? זה קרה? אתה מסוגל? למה אתם צוחקים? אומר, מתי יבוא מעשה לידי, אתם אומרים, אה? כן? כולם צוחקים. מי שהלב שלו טהור, זה לא בכלל עולה לו מחשבה, הוא מתקשר לשם, סליחה, לא שילמתי, ועוד תחדיבו אותי, תראו מה קרה, יש פה תקלה בשעון. אני רוצה לשלם, אני לא רוצה כסף של חינם. זה כסף שיביא כללה. זה כסף של רעל. זה אנשים לא יודעים. הרווחתי, לא שילמתי חברת חשמל, הוא שמח, הוא מבסוט. זה מביא אותך הדימון המוסר. להבין, אני במסלול. אומר רוחות צדיקים, שאדם צריך להיות רגוע, ביטחון, פירושו שאתה מסיר דאגה, הדאגה לעולם הזה להשיג מאומה היא מגונה מאוד, אומר. היא לא נמצאת רק כלל באנשים הבוטחים והשם ומאמינים בתורתו. אם אתה רוצה לדעת, אם יש לך תורה ומצוות ועבודת השם, אל תחפש כמה ידע יש לך. גם למחשב יש ידע, נכון? יש מחשב אוצר החוכמה, אתם יודעים מה זה אוצר החוכמה? הרי יש דיסק, בתוך הדיסק הזה יש את כל הספרים, 30, 40, 50 אלף ספרים מכניסו בפנים. כל התורה שיש בעולם, הכל. והקדמונים ועד עכשיו, התורה שעל פה, והתורה שבכתב, והספר והספר, וכל המדרשים, הכל כתוב שם. גם ספר אורות אליה עוד מעט יקנה שם. הכל בפנים. מה שאתה רוצה, מוסר, הכל יש שם. אבל המבחן זה לא זה. המבחן זה יש לך דאגות בלב או לא? על ענייני העולם הזה, אומר הרב שהדואג לעולם הזה הוא רחוק מהתורה והמצוות והתפילה. יש לך דאגה מה יהיה עם השידוכים של הילדים שלי, מה יהיה עם הבריאות, מה יהיה עם הפרנסה, מה יהיה עם הפנסיה. צריך לדאוג לכסף שישמור על הישיבה, גם להשכרה של החודש. הוא לא יושב בלילה בשביל זה. תדע לך, אתה רחוק מהתורה והמצוות, אתה רחוק מהשם, אם יש לך דאגה על משהו. למה? שהדאגה לעולם הזה בחלה הלב. כך אומר רוחות צדיקים, זה ספר של ראשון. זה גומר לך את הלב, ברוכול עם הגוף והיא רעה שבכל הרעות. שמעתם שאדם יש לו איזה דאגה בענייני העולם. מה, להתחתן פעם? יהיה לי פעם שלום בית? יהיה לי פעם פרנסה? יהיה לי פעם דירה משלי? אז קחת כזה רחוק מהשם. לכי מה יעזור לך אם תדאג? אתה רוצה למתק את הדינים? תפעל איפה, איפה אפשר למתק דינים? בתחום הרוחני. תורה, מצוות, צדקות, תשמור את העיניים, תשמור את הפה, פחות דיבורים בטלים, לא לחשוב מחשבות רעות על אף אחד, תקום בנץ החמה, תתפלל, תעשה תיקון חצות בלילה. זה הדברים שיביאו לך את הכלים להכיל את המצב שלך. אתם מבינים, רבותיי? המסלול לא ישתנה. אבל אם אתה תעשה את ההשתדלות רוחנית, זה ייתן לך כלים, רבי דוד, למה? להכיל את זה. מה זה להכיל את זה? לקבל זה המצב, זה מה שהשם רוצה. אני שמח בחלקי, ברוך השם. אבל אם אתה יושב ודואג, אומר המלבים, לעולם לא תבוא ישועה על לב דואג, ולעולם לא תבוא מפלה על לב שלב. מי שיש לו לב שלב, אף פעם לא תבוא לו מפלה. על מי בא המפלה? אומר המלבים, על לב דואג, מי שיש לו דאגות. המפלות באים אליו. לכן אומר המלבים, יש מעשה בתנך שהחיילים של ארם הקיפו את אלישע הנביא. באו נגדו בנודים של חיילים הרבה.
הנער שהיה איתו, המשמש שלו, פחד, התחיל לצעוק. איש האלוהים, תראה, תראה כמה רבים הם מאיתנו. אני ואתה פה על כמה, שניים, וכמה מיליונים מולנו, מה יהיה? ואלישע אומר להשם, ריבונו של עולם, תפקח את העיניים של הנער הזה שיראה, כי רבים אשר איתנו מאשר גדודי ארם. תן לו לראות, תפתח לו את העיניים, שיראה את המלאכים שנמצאים איתנו, ויראה שמה? שאנחנו הרבים והם? הם המעטים. הכל בשליטה, הכל בגזרת עליון, הכל בסדר. ויפקח השם את עיני הנער, וראה סוסי אש ורכבי אש ומלאכי אש. ואז הוא נרגע. שואל המלבים, למה צריך לתת לו לראות? אם הוא לא ראה, כנראה שהוא לא זכאי לראות. נכון? למה צריך לתת לו לראות? בשביל מה? הוא מתרץ, המלבים, איזה תירוץ. אומר, כשהנער מפחד, אלישע לא יכול לעשות נס. לעולם לא תבוא ישמור על לב מפחד. הוא אומר, לא שייך. כשיש פחד באזור פה, אתה לא יכול לעשות מה? נס. נס לא יכול לבוא במקום שיש פחדים. אם יש לך בבית פחדים, יהיה לך פרנסה, או יהיה לך דירה משלך, או יהיה לך כסף לשלם את המשכנתא, אתה רחוק מהישוע. לא תבוא ישוע שם. איפה ישוע תבוא? איפה שיהיה? אין דאגות. אין. אתה מכניס פחד דאגה, אתה מבריח את השם מהבית שלך. כמו שאומר הנביא, מי את ותראי מאנוש כי ימות, ובן אדם חצי רינתן, ותשכח השם עושיך, ותפחד כל היום. הפחד הזה מבריח את השם. הוא כבר לא בלב שלך. אדרבה, כתוב במשלי, חרדת אדם ייתן מוקש, ובוטח בהשם יסוגיו. יש לך חרדות, זה המוקש של החיים שלך. אבל אם אתה בוטח בהשם, יסוגיו. מה זה יסוגיו? השם ירים אותך. אחרי שעשית מה שצריך לעשות, תסיר דאגה מהלב, תתפלל לקדוש ברוך הוא, תצפה לו. זהו, שהלב שלך יהיה שלם, שקט. דאגה בלב איש ישיחנה, תוציא אותה מהר, תדבר על בעל ביטחון שידבר איתך דיבורים של אמונה. תכנס לקו טלפון שלנו שאנחנו מדברים דיבורי אמונה, שיעורים כל יום, חיזוק יומי, תשמע. בטלפון 09-30-63-721, תשמע שם בחיזוקים באמונה כל יום. לא הספקתם לרשום עוד פעם, 09-30-63-721. שלוחה אחד, אפשר לשמוע חיזוקים יומיים? כל יום. זה מה שייתן לך, תפטף לך, אנטיביוטיקה לתוך הלב שמלא רעל. זה יוציא לך את הרעל מהלב, רק לימוד המוסר הזה, שום דבר אחר לא. אם לא תוציא את הפחד, אומר השם, אני לא יכול להיכנס אליך, אתה נועל לי את הדלת. אז כל החנוכה, כל הדלקת הנרות באו ללמד אותנו שהחושך הוא האור שלך, שם תדליק, בחושך תדליק את האור. וככה תבוא לך ישועה. אני רוצה להודות לכם על ההקשבה, על ההזנה. גם המאזינים שבצופים, שיראו את הסרטון הזה, את השיעור הזה, מה זה סרטון, מה זה סרט? זה לא סרט, מה זה? זה עצות לחיים. זה הרצאה, נכון, אבל יש בה לימוד. זה לא חידושים ודברים שלא מעניינים את האדם. לימוד התורה והמוסר זה צריך להביא את האדם לקרבה לשם, להביא אותו לישועות, להביא אותו לרחמים, להביא אותו להבין בשביל מה באתי לעולם ולחיות בצורה נכונה עם אמונה ויראת שמיים. אז זה השם הקדוש ברוך הוא יעזור שנזכה לקיים את זה כפשוטו ולשמח בשם, תמיד להיות בשמחה, אלה שמח. וגם שיש מצבים של חושך, לא לדאוג, מיד אחרי זה מה? יבוא האור, מתוך החושך יבוא האור בעזרת השם. 03, הטלפון שלנו להזמנת הספרים, מי שרוצה אותם, זאת השם, יצא ספר חדש היום, ספר מסילת ישרים, מסילה לישרים, זה ממש סולם שעולים בו עד למעלה, ויש שם הדרכה, 82 שיעורים, איך לעלות בעבודת השם, ולזכות, אבל ספר שיביא ישועות גדולות, ספר ממש נמצא כאן, ספר ממש, ספר מדהים, מסילה לישרים, 82 שיעורים, הדרכה לחיים, זה ממש, השתבר שמו, בורא עולם אבא שבשמיים עזר, שיצא הספר הזה, זה על השם יברך. ומי שרצה את הספר הזה, יוכל להתקשר לטלפון 03-579-1126, 03-579-1126, נשלח לכם בעזר השם יברך, נעשה כבוד לשם יברך, אמן כן ירצון.